ערב טוב עם ישראל היקר, מאולפני ערוץ 20 בירושלים, בירתנו הנצחית, השלמה, המלאה, הכל, הכל, תמיד שלנו, תמיד תמיד שלנו. אלא מאי, אני רוצה קצת לפתוח עם משהו שבאמת מציק לי ברמה האישית, מציק לרבים אחרים, ויש כאלה שאולי ככה לא מבינים את הנקודה הזאת. 3,300 שנה, לא 48, 56, כל מיני מספרים, 3,300 שנה, 3,300 שנה שעם ישראל שומר על המתנה הזאת שהוא קיבל. איזו מתנה, איזו מתנה. 3,300 שנה שעם ישראל הנחיל את המתנה הזאת לכל העולם. כולם למדו מאיתנו. השבת, שבת, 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 איזו מתנה. אתם יודעים מה, מגיע הרגע הזה וכולנו מתכנסים ונחים. זה לא משנה אם אנחנו חובשי כיפה, דתיים, לא דתיים, זה לא משנה. כולנו עוצרים, שבת, שביטה, יושבים, שקט, נחים. 3,300 שנה שקיבלנו את המתנה הזאת, בכל העולם למדו מאיתנו. יש כאלה ביום ראשון לקחו את זה, יש כאלה ביום שני, כל העולם למד מאיתנו. אבל מה כאן, שהשבת הזאת אגב, צריך להבין, היא סמל לאומי. זה כמו דגל ישראל. זה כמו, אני יכול לתת מיליון דוגמאות, כמו ההמנון שלנו. כמו כל כך הרבה דברים שחשובים לנו, כמו הצבא, ימי הזיכרון, הכל. זו השבת שלנו. זו השבת שלנו. וכאן באים ארגוני שמאל ומנסים להפוך הכל. 3,300 שנה, מי לא חשב עליהם אפילו? לא חשבו עליהם עוד אז. גם אחרי 1,000 לא חשבו עליהם. הם מנסים להפוך כאן את הכל. אל תתבלבלו חברים, התחבורה הזאת היא בשבת, בתל אביב ובגזרה, על חשבונכם ומהכסף שלכם, אבל אל תתבלבלו. זה לא בגלל השבת דווקא. זה כדי להפוך את כל המדינה הזאת למדינת כל אזרחיה. לקחת לנו כאן את הכל, לפרק את כל מה שקשור למילה יהודי. זה הסיפור. אל תאכלו את זה. אל תאכלו את כל הסיפורים מסביב הנוחות, הים. כאילו מה, בים יש פחות אנשים עם האוטובוס הזה נוסע או לא? על מי אתם עובדים שם בשמאל? וראשי ערים שמצטרפים אליהם כדי להפוך לנו את המדינה. 3,300 שנה, מי אתם בכלל? מי בחר אתכם בכלל? כמה אתם מהרוב הזה בעם שלנו? מי אתם? עשו ואנחנו לא נוותר, לא יעזור לכם. אף אחד לא הצליח לפגוע 3,300 שנה בשבת. אתם בוודאי, בוודאי לא תפגיעו. אבל מה, אתם יודעים, אני תמיד לוקח את זה גם לקצת הנושא הפוליטי. תעזבו אתכם רגע מכל הארגוני הקרן החדשה, וכל אלה שדוחפים ובוחשים מאחורה כדי להפוך כאן את הכל. לא בגלל השבת, שוב, אני מזכיר לכם, הכל ביחד. זה חלק מכל המהלך הזה ביחד להרוס אותנו, לפגוע, להרוס את הכל מלמטה, לפגוע בחיילים, לפגוע בצבא, כותל המערבי, הכל, הכל ביחד, ביחד כדי להפוך את המדינה. אבל עזבו רגע את הארגונים האלה, עזבו. עזבו רגע את בצלאל סמוטריץ' שיכל לעשות, לא עשה שום דבר. אבל הנה יש ממשלה, השרה מירי רגב, ואת יכולה לתקן תקנות ברגע. לעצור את האוטובוסים האלה שדוארים לא לים, הם דוארים כדי לדרוס את מדינת ישראל. ואת, את לא פריירית, אנחנו יודעים שאת לא פריירית, אני אומר את זה כאן הרבה זמן, אני לא דופק חשבון לאף אחד, אני תמיד אומר את דעתי על מה שאני חושב, ואני חושב עלייך שאת אחת מאנשי הציבור שלנו שהם לא פריירים, לא רואים ממטר. אז הגיע הזמן לעצור מיד, מיד. וקיבלתי את תגובת משרדך ואת התגובה שלך, שאת תשמרי על הסטטוס קוו בכל ההיבטים. אבל גם זה, זה מכספי ציבור. זה לא תחבורה פרטית של רון חולדאי ושוט. זו תחבורה מהכסף שלי ושלך. ושל הרב הזה ושל הצעיר הזה. כולם, גם הדתיים, משלמים את התחבורה הזאת בשבת. אז צר לי שאני מעריך בעניין הזה, או בעצם לא צר לי. אני שמח שאני יכול להעריך בעניין הזה. חשוב לדבר על הסיפור הזה. הקרן, כל הסיפורים האלה, השרה מירי רגב, את יכולה לעצור את זה ברגע, אנחנו ניתן את כל הגב והתמיכה לעניין הזה, לא יערסו לנו את מדינת ישראל, 3,300 שנה. איציק ישוע, אלן. ערב טוב, ואם אפשר להוסיף בעניין הזה, מי שטועה לחשוב שזה מאבק על תחבורה ציבורית, אז אני רוצה לקחת אותו, כמו שאמרת בתחילת דבריך, לשדה הכלכלי. אני כתושב תל אביב, גם אם אני רוצה תחבורה בשבת, אני הרי רוצה, או מי שרוצה תחבורה בשבת, רוצה תחבורה בתוך תל אביב.
אם אנחנו נחליט שאנחנו מוכנים לשלם על זה, אנחנו נהיה מוכנים לשלם על תחבורה בתוך תל אביב. מה עושה רון חולדאי? החלטה שרירותית שלו, לא של מועצת העיר. הוא החליט מכספי המיסים שלנו, אני כתושב העיר, לממן את הנושא הזה, להפוך את זה לקמפיין שלו, בכך שהוא מסיע מכספי משלמי המיסים התל אביבים, שמשלמים ארנונה בתל אביב בשביל לקבל שירותים בתל אביב, בשביל להסיע את כל גוש דן פנימה והחוצה. למה? למה אני צריך לממן, או תושבי רמת גן צריכים לממן, כי גם ראש העיר שלהם שותף לסיפור הזה, מישהו שמגיע מרמת גן, גבעתיים, אור יהודה, פתח תקווה, שייסע על חשבוננו לתל אביב. הרי ברור שזה משחק פוליטי, ואין לזה שום קשר או רצון בשביל לפתור את נושא הסטטוס קוו, או לשנות או להתאים אותו לצרכי תושבי העיר תל אביב. רן, מה אתה אומר? ערב נפלא, אני גם אשמח להוסיף כאן משהו. מה, אתה בא גם מעיר כזאת ששם מנסים. במקור, מרמת השרון. במקור, כן, בא מעיר ששם מנסים להרוס את הכל. אני אגיד לך... להרוס חלק משמאל גועל נפש. קודם כל יש אנשים מקסימים ברמת השרון. אני אגיד לך מה מצחיק. שהקימו את רמת השרון חופשית, שקיבלה הכי הרבה מנדטים, אתה יודע מה העשייה השנייה? מרץ. זאת אומרת, זה כמו שמישהו יהיה בבני ברק ויגיד, אין מספיק ייצוג לחרדים. אנחנו צריכים להגיד על רמת השרון שצריכים יותר ייצוג לחילוניות, זה קצת משעשע. בכל מקרה, אני רוצה לומר, לתקוף את זה מזווית שונה. יש שיח שגוי, לדעתי, בנושא הזה. אומרים כל הזמן, כפייה דתית, כפייה דתית. אז רק כדי שיהיה מסודר הנושא הזה, אפשר להתווכח על כן תחבורה, לא תחבורה. אי אפשר להגיד שזה שאני לא משלם למישהו שהוא יישא בשבת, זה כפייה דתית. אני אומר את זה שוב, כפייה זה כשמכריחים אותי לעשות משהו. אז איכשהו יצא שכולם רוצים לבקר את הסבתא בשבת בבוקר, בגלל זה הם צריכים את הכסף לתחבורה בשבת, אבל השאלה הם חייבים להכריח אותי לשלם על חילול השבת הזה. זו השאלה, זה בעצם כפייה חילונית, ופשוט חטפו את המילה כפייה, כי ברגע שאומרים כפייה דתית זה נשמע רע, אני לא רוצה להיות בצד שכופה דתית. אבל אין כזה דבר, כפייה זה להכריח מישהו לעשות משהו. זה שאני לא משלם למישהו על הסבסוד נסיעה שלו בשבת, זה לא כפייה. השאלה אם הוא חייב לכפות עליי לשלם על הנסיעה שלו. טוב, תשמע, אני אגיד לך, אני מקבל כאן המון המון תגובות. פרד זדה כותבת, אי אפשר היה להעביר את המסר יותר טוב. מדינה יהודית עם זהות יהודית, יהודית נקודה, כותבת ג'קלין. מה עוד? האמת האמיתית של עם ישראל, מרגש, יצחק רביבה כותב. העניין הוא, כותבת לוי, העניין הוא שמתל אביב זה מתפשט לכל הערים בארץ. לא שייך לדתי או חילוני, כותבת רחל. שבת זו שבת, זו שבת. ואני חייב להגיד לכם, זה לא יתפשט לכל הארץ, לא יעזור כלום. יש כמה, יש ראשי ערים שאצלם שום דבר לא יזיז אותם. יש כאלה שזורמים עם השמאל הזה שמנסה ככה להרוס פה את הכל, לטנף את הכל ולפגוע... 3,300 שנה, חברים, זה לא קרה. לא יקרה. צריך פשוט להבין. אבל מה, אני חייב להגיד לכם את האמת, כמה שזה ישמע לכם אולי קצת... אני מעדיף ללכת להפגנה על שבת, מאשר להפגנה על מנדלבליט. זאת האמת. כי משם מתחיל הכל. הפסקה קלה, ואנחנו מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו חברים, עוד את הסרטונים שלכם, התגובות שלכם מהבית, כל הדברים האלה מסביב, כותב כאן אורית לוי כותבת, מדינה יהודית, השבת היא אחד מהסמלים שלנו, ויש כאן המון המון תגובות, וכשאתה מסתכל בפרופיל של האנשים, אתה רואה, זה לא אנשים שהם חופשי כיפה. נכון, הייתי רוצה להגיד עוד נקודה אחת בנושא הזה. אמרת, שמאל, ימין, הרי יש ימנים שהם לא דתיים, ושמאלנים שהם כן דתיים. אני רוצה לומר מה אני מנתח שקורה כאן, ואני לא מחסידי הקונספירציות, אני פשוט יודע בוודאות שזה המהלך שמתרחש פה. יש בישראל שלושה צירי מחשבה, או לדבר על ביטחון, או לדבר על כלכלה, או לדבר על זהות, זהות היהודית של המדינה. על זה העריבים במפלגות ברמה הלאומית. השמאל בישראל מבין שהוא לא ינצח על הנושא של הביטחון, הוא גם מבין שאנשים רוצים לחיות פה ברמה כלכלית טובה יותר, ושל זה צריך שוק חופשי, ולכן זה הקלף האחרון שנשאר לו. מה הוא עוד מבין? שהרוב המוחלט של עם ישראל הוא מסורתי לכל הפחות. הוא לא רוצה מדינה שהיא בלי זאת יהודית. ולכן מה הוא עושה? הוא פונה למוניציפלי. ובמוניציפלי הוא פונה לערים מאוד מאוד מסוימות, לרמת השרון, לגבעתיים, לעוד השרון, מקומות שהוא יודע שיש לו איזשהו רוב להפעיל את הדבר הזה, ובעצם הוא רוצה בדרך לא דמוקרטית, על ידי ניסיון של השתלטות על כמה ערים, לעשות הפיכה בכל הזהות של המדינה. זה, לכן כשאומרים זה השמאל הרדיקלי... עכשיו... אתה צודק לגמרי, כי גם בבחירות ניסו, פשוט עבדו על זה, ארגונים ה... איך קראו להם, עם חופשי, או אני יודע מה, כל הארגונים של הקרן, נכון. זרועות הקרן ניסו להכניס את האנשים שלהם, להריץ אותם,
גם חשפנו את הרשימה אז כראשי ערים, בדיוק. או כחברי מועצות, בדיוק. כדי לנסות שנות, נכשלו. אז עכשיו אני... צריכים אולי עוד 3,000 שנה לנסות. זה לא קונספירציה, אני יודע בוודאות שהכספים שהקרן לישראל חדשה משקיעה, היא מתחילה להשקיע אותם בדברים אחרים. אפשר גם לראות מי עומד היום בראש הקרן לישראל חדשה, זה מי שהגיע מישראל חופשית. בכוונה יש כאן איזושהי תנועה על הדבר הזה, כי השמאל רוצה לצבור כוח, השמאל בעיקר רדיקלי רוצה לצבור כוח פוליטי, והוא מבין שהוא לא יכול על ידי רצון העם, אז הוא עושה את זה בדרכים הכלכלות. אני רק מחכה ליום שיתנו לקרן הזאת ביתה מהקרן ויעיפו את הקיבינימט מפה, אני לא מבין את זה. החדשות הטובות ברמה הכלכלית זה שהפרויקטים האלה הם הפסדיים. רוב הזמן האוטובוסים האלה אין להם פשוט ביקוש. אני, כפי שסיפרתי לכם פה, אני גר בצפון תל אביב, אפילו אצלנו בשכונה... מתנגדים לזה. מתנגדים לזה. ההחלטות האלה התקבלו מעל הראש של הנציגים שלנו במוניציפלי. זאת אומרת, ראשי הערים קיבלו את ההחלטה הזאת מתקן תקנות שהם מצאו בסעיפים, בכלל תקנות שהם בתקופת המנדט הבריטי, בכל נוגע למוניציפלי. אבל הפרויקטים האלה לא באו מתוך הציבור, לא באו מהעם, אלא נכפו מלמעלה. לא יהיה לזה רוב, זה גם פרויקטים שאי אפשר להצדיק אותם, לא ציבורית, כי הציבור לא תומך בהם, אפילו בערים חילוניות כמו תל אביב, העיר שאני גר בה, וגם לא כלכליות, כי זה פשוט פרויקט בהפסדים. פרויקט בהפסדים, רויטל ציון כותבת, הירושלמית, היא כותבת, אני ככה כותבת לצערי חילונית, אבל מתנגדת בכל תוקף לתחבורה בשבת, וגם לא קניונים, אנחנו ככה כותבת בהבלטה, יהודים. יהודים, משם זה מגיע. אז עוד אחד על זה. קדימה, בירושלים. השבת, בוא, בוא. אתה מכיר אותי 5 דקות. יותר חשוב לי מכל התוכנית הזאת, יותר מהכל, יש משמעות. יש, באמת, יש משמעות לדברים האלה. אתם יודעים את הדברים האלה. אנחנו שומעים אנשים, אני מדבר, מי שלא יודע, אני בא גם מעולם הכדורגל. הייתי מעבר לזה עיתונאי ספורט, אבל הייתי גם סמנכ"ל, אמנם אני מכבי חיפה, אבל הייתי סמנכ"ל בהפועל חיפה, הייתי אפילו סוכן שחקני כדורגל. מי שלא יודע בעברי. אני מכיר מלא שחקנים, לא רוצים לשחק בשבת. רוצים להיות עם המשפחה בבית. חלק ממניעים דתיים, חלק לא. רוצים להיות עם המשפחה בבית, רוצים את השקט הזה, לא רוצים את הערס הזה, זה הורס. עכשיו אני אספר לכם קטע, הנה אני נזכר במשהו לפני שתמשיך. כשהייתי דובר עיריית קריית מוצקין, ביקש ממני ראש העיר להביא את אברי גלעד לשבת תרבות. אני אמרתי לראש העיר, אני לא בא לשבת תרבות, אני בבית שבת, לא מעניין אותי. אני רוצה את אברי גלעד, אני אספר לכם. התקשרתי לאברי גלעד, אמרתי לו, אברי, רוצים אותך שבת תרבות, כסף לא רם, לא משנה, הסכומים עכשיו לשעה. ואברי גלעד כתב לי, אני חושב שיש לי את הוואטסאפ הזה עד היום, הרבה שנים, אני חושב שצילמתי את המסך, הראיתי את זה אז לאשתי, כתב לי, אני לא מחרב את השבת בעד שום און שבעולם. אברי גלעד. אתה מבין? יפה. יכל לעבור, לעשות את השעה שלו אלפי שקלים, תאמינו לי, זה כסף שחבל על הזמן. לא יעבוד בשבת אברי גלעד. הנה, דוגמה שהוא נתן על הדברים האלה. אז כל אחד זה בא ממקום, לאו דווקא המקום הדתי, אבל השבת הזאת זה מה שמוליך אותנו. מה השורש הרי? זה שביטה, זה לשבות, זה לא איזה, אומרים לך עכשיו אתה צריך, עכשיו לא יודע מה. יש מי שלא זה, אבל עדיין הנושא של השביטה, של המשפחה, מי שמפסיק לעבוד בשבת, ואני יודע את זה, אנשים לא יודעים, 04-04 שלי התחיל ועבד בשבתות. ויום אחד קיבלתי החלטה, זהו, מפסיקים. לא האמנתי שאני מסוגל, כי אתה יודע, זה חדשות, אתה לא יכול... נהיו לי חיים, אתם לא מבינים איזה חיים. נהיו לי חיים. אין סיכוי בעולם, בעד שום און שבעולם, שאני אעבוד בשבת. ואני לא דתי. אתה יודע, אגב, מי שינה את השבוע, רצו לשנות שלא יהיה... הרי למה יש 7 ימים? כל העולם משתמשים ב7 ימים, זה המצאה שלנו, מתנה שאנחנו קיבלנו. אחרי המהפכה בצרפת, בגלל שכל כך שנו את ה... את הדת שם רצו שהשבוע יהיה 10 ימים, יותר קל לספור ב-10. ניסו להחזיק את זה, גילו שהטבע האנושי לא מתאים לזה. זה סתם כאנקדוטה. מה שרציתי לומר, זה שאנשים יכולים להגיד לי, רגע, רן, אבל אתה מדבר על חירות, אתה בעד חירות האדם, אני אומר, נכון. גם בירושלים יש אוטובוסים שפועלים בשבת, אוטובוסים פרטיים. אף אחד לא אומר שאסור לבן אדם פרטי לעשות משהו. הטענה שכאילו בצד השמאל הרדיקלי אומרים זה שבגלל שאני רוצה לשמור על הזהות היהודית, אני כופה את עצמי למישהו אחר. זה בדיוק הפוך. הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה, אבל האם הוא חייב לכפות עליי שאני אשלם לו על זה? זאת אומרת, האם אין גבול לדבר? האם אני צריך לשלם על כל דבר, על כל חילול שבת שהוא רוצה לעשות? ואני חושב שצריך להבחין בשיח הזה. כי אנחנו מקבלים כל אחד, כמובן בבית שלו, שיעשה מה שהוא רוצה, וגם מותר, אף אחד לא אומר לאנשים שאסור להם לנסוע בשבת אם הם רוצים. אני לא צריך לשלם על זה. לא צריך לגרום למי ששומר שבת, או למי שלא רוצה את האוטובוס שעבור מתחת לבית שלו, שזו הכפייה האמיתית. טוב, לוי אפלבוי מאנדוורפן. לני אפלבוי מאנדוורפן, סופים בנו עכשיו מבלגיה. בועז, תירגע, אתה חייב לשמור על הבריאות, בלי עצבים.
נפסים לראות אותך עוד שנים. אתה מאוד רגוע. אני לא עצבני, זה נקרא רגוע. אתה מאוד רגוע היום. זה רגוע, זה רגוע, זה רגוע. אני לא מתעצבן, אני פשוט צוחק. אני בז לאלה שמנסים לפגוע בשבת ובמדינה היהודית. אני בז להם 3,300 שנה. מי הם בכלל? הם אפילו לא פסיק בהיסטוריה שלנו. עוד אחד. אני נמצא עם ישראלית אחת באוסטריה, באיזה סבב, לא, סליחה, זה היה בגרמניה, בסבב הרצאות. יש את הרחוב בפרנקפורט של הקניות. יום ראשון, מה קורה ביום ראשון? הכל סגור. היא אומרת לי, אבל רציתי לעשות שופינג. אני אומר לה, מה לעשות? זה יום ראשון, זה יום הקדוש שלהם. היא אמרה, מה, זה לא רק בישראל ככה? אמרתי לה, תתפלי. ברוב המקומות בעולם יש יום שיודעים שמכבדים אותו. פשוט מפריע לאנשים שהיום שלנו זה שבת. זה מה שמפריע להם. כן, ואיך כותבים לי כאן רגע לפני שאתה רק ממשיך? כל ישראלי רק מגיע לחול מיד, איפה יש בית כנסת, איפה יש... זה לא, לא דתיים, לא דתיים, כותבים לנו כאן. כן, רצית להוסיף? הבעיה והפתרון, כמו שאמרת מקודם רן, זה הממשלה. צד אחד רוצה, צד אחד במפה הפוליטית אומר, תפעילו לנו תחבורה ציבורית, צד שני לא. מה מקור הריב בין שני הצדדים? העובדה שהממשלה צריכה להחליט את זה. הפתרון הוא יהיה ברגע שהממשלה תוציא את הידיים שלה, זאת אומרת, לא תיקח מאיתנו את המס על זה, וגם לא תפעיל בעצמה. כמו שאמרת מקודם, ברגע שיתנו לשוק הפרטי להפעיל, א', השוק הפרטי יפעיל את זה נכון. איפה שיש ביקוש, הוא יפעיל, ואיפה שיש ביקוש, לא. והחלק השני זה שאנחנו בעם נפסיק לריב. כי זה לא המדינה, לא מפעילים את זה מהכסף שלנו. בסוף, העניין הוא פה תפיסתי. איפה אנחנו רואים את התפקיד של המדינה בחיינו? ברגע שיש את התפקיד כזה גדול, היא תחליט עבורנו אם תהיה תחבורה או לא תחבורה, ויש לי סי, כי אני משלם מיסים, אז אנחנו כל הזמן נריב. ברגע שהממשלה בצד, והשוק הפרטי ייקח סיכון, והוא יחליט בשביל עצמו, דרך ביקוש... הוא לא ייקח בחיים, אין ביקוש. כי אולי יהיה, סביר נניח שזה מה שיקרה. ברור, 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 זה מה שיקרה, זה ברור. זה לא יקרה, כי אם לא יעשו אפילו את הניסיון הזה, כי אחרת היו מנסים את זה כבר מזמן. זה ברור. גולן נטייה כותב, צועקים כל הזמן על הדתה. מה הם מנסים לעשות פה עצוב מאוד? לא יצליחו. התפקיד שלי והתפקיד שלכם, חברים, כל אחד מכם הוא כמו עיתונאי. כל אחד יש לו איזה דף פייסבוק לפחות, אני לא מדבר על אינסטגרם, טוויטר, זה, אבל כמעט כולם יש להם דף פייסבוק, עוקבים אחריהם, 5,000, 6,000, כל אחד יש לו פה מספרים שאנשים יכולים לקנא ברחוב. כל אחד מכם הוא ממש אושיית תקשורת, איך שקוראים לזה, אושיית רשת. תכתבו, תגיבו, תיכנסו בהם, אל תוותרו. זה החיים שלנו, אתם לא מבינים, זה לא השבת, זו לא השבת. אנחנו יודעים בדיוק מה מסתתר מאחורי כל הסיפורים האלה. לא משקיעים מיליונים על מיליונים של דולרים רק בשביל השבת. הם עושים פה פרויקט כדי להרוג את כולנו, לגמור אותנו, לגמור את המדינה הזאת. אני לא אומר את המילים האלה סתם. אנחנו מכירים את זה, חשפנו כאן מספרים, הראינו דברים, אנחנו נראה עוד דברים. זאת תעשייה שלמה שנולדה, היא מתחילה בחול, היא לא נולדה פה. היא לא נולדה על ידי יהודים, אבל יש יהודים שנפלו לתוך הבור הזה, אולי ממניעים כספיים, אולי מאחרים, זה בכלל לא משנה מה. 3,300 שנה. מי אתם? מי אתם שאתם תיגעו לנו בזה בכלל? לא יעזור שום דבר, שום דבר לא יעזור. טוב, אני רוצה להספיק אולי עוד איזה סרטון או משהו, כאילו. זה יותר חשוב. צריך לומר את האמת, הדברים האלה חשובים, כי באמת להבין את המשמעות של מה שעומד מאחורי הנושא הזה. וכותבים לי גם חברי מרכז ליכוד כאן, שהם יתמכו במירי רגב ויעמדו מאחורה במאבק שלה נגד הקרן החדשה על השבת, מירי רגב. ומירי רגב, אני מאמין שהיא תזרום עם העניין הזה, העניין הזה חשוב, וכמו שמירי רגב ידע, לצאת, להתפטר אז מהוועדה של המקומות הקדושים, לפני שרצו לעשות את העבודות על, על רחבת בנט, אני קורא לה, הרחבה שעשו למען ה... רפורמים, ואתה יודע, אתה יודע, נפתלי, אני חייב להגיד לך עוד מילה. אני אגזול, חבר'ה, סרטונים אחר כך. אני אגזול עוד, עוד, עוד דקה, עד להפסקה. נפתלי, אני חייב להגיד לך משהו. תשים לב, מי שפוגע בדברים האלה נעלם. כל מי שנוגע קצת בשבת, נעלם פתאום. איך יהדות התורה שאז דווקא גדלו? והמפלגה שלכם שלא עשתה כלום נגד תחבורה ציבורית בשבת? כלום. אל תמצאו לנו סיפור, אפילו לדבר על זה פחדתם. אתה פרסמת מאמר נפתלי בנט שאומר שאתה רואה את היהודים בעוד 50 שנה, משהו בסגנון הזה, עושים קידוש ואחר כך הולכים לים בשבת. כך אתה רואה את זה. אני בסוף, יורד לסוף דעתי, אני מניח שאתה היית מת היום להיות בלי כיפה על הראש. היה לך יותר נוח. אני אומר את האמת שלי, אתה יודע, אתה מכיר אותי. אנחנו בקשר טוב, אבל אתה מכיר אותי, אני אומר את האמת שלי. ואתה הלכת ועשית רחבה רפורמית. אתם נוגעים בדברים האלה, אתם מקבלים בראש. לא יעזור, הציבור לא אוכל את זה, לא מקבל את זה, לא מוכן לקבל את זה. לא מוכן לקבל פגיעה במדינה היהודית.
אחרת בוא נגור בשוויץ, איטליה, אני לא מדבר עכשיו איפה יש קורונה, אחרי הקורונה. בוא נמצא לנו מקומות אחרים, למה ישראל? מה מיוחד בישראל שאנחנו גרים כאן? אם לא המדינה היהודית. מה מיוחד? מי שרוצה קצת להבין, אני מוכן יום סיור שלם לקחת אתכם לשומרון, לחברון, נפתח תנ"ך, נקרא, נבין מה אנחנו עושים כאן. ואתם נבחרי הציבור, התפקיד שלכם להסביר לדור הצעיר מה עושים כאן. התפקיד שלכם למנוע את אלה שמנסים לפגוע במה שקורה כאן, במה שעוד נשאר כאן. 3,300 שנה, אף אחד לא יעצור את זה בעולם, אבל צריך לריב על זה, וצריך להתווכח, וצריך לראות שאנחנו לא פריירים. אתם יודעים למה? קודם כל, כי קיבלנו את זה ואנחנו חייבים לשמור על זה, אבל מעבר לזה, אנחנו הרוב. אנחנו הרוב, תפנימו. אנחנו הרוב. הפסקה קלה, אנחנו מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, יש כאן ים תגובות שלכם ותגובות שמפרגנות על מה שהיה כאן בחצי שעה האחרונה. חברים, הפעם אני מוותר לכם, אל תגיבו פה, ברשת. תכתבו על הדברים האלה, תכתבו לשרים, תיכנסו לחברי הכנסת, לקירות שלהם. היום אכפת להם כל כך מה אתם מדברים. אתם יודעים, יש כאלה שחוסמים. עוד ברק, טוב, הוא כבר סתם מזכירים אותו, לא שייך. אבל לפיד, כאלה שהם חוסמים מה שלא בא להם. האמת, לזכותו של הפיד, אני אגיד, הוא לא חסם אותי עד היום, וגם לא ליברמן, זה שניים שנוטים להתבטא, אפילו שאני כותב נגדם, לא חוסמים. על זה שפו, צריך להגיד, כי יש כאלה ש... אהוד ברק, רק כתבתי משהו, פאק, חסם ישר בטוויטר. בסדר, הוא זכותו, הוא פרטי. אבל לבחרי ציבור, אתה מצפה, יש כאלה שחוסמים את זה, לבחרי ציבור, אותי לא חסמו. אז אני בקטע הזה גם מסיר את הכובע, כל הכבוד, יודעים לקבל ביקורת, גם יודעים, הבטיחו גם לתבוע, זה עוד לא עשו, אבל בסדר, אם כבר... כבר נתתי צ'ופר אחד קטן, לא נערוס. היום אני מפרגן. חברים, תיכנסו לקירות שלהם, תגיבו, תכתבו על כל נושא שמטריד אתכם. הכל. הם חייבים לכם, לא אתם להם. נבחר ציבור נוסע עכשיו עם הרכב, עם הנהג, מהכסף שלכם. לא מי שלא. יש לו מעמד, רעיונות בטלוויזיה, מה הוא לא מקבל? מהכסף שלכם. הוא חייב לכם, הוא עובד שלכם. אנשים לא קולטים. מי ראש הממשלה ומטה? הם העובדים שלנו. אנשים לא מבינים את זה. אתם לא קולטים את זה, הם חייבים לכם. אז זה יפה שהם מטפלים בכל מיני עניינים שאנחנו מעלים כאן, כמו הילד שקט בפייסבוק שמסכנה נכנסה. אתם לא מבינים כמה חסומים יש ברשת החברתית? כולם עכשיו על הילד שקט, נופלים גן עליי, כל מיני ימנים, לקחה פרויקט. מאי גולן שעושה את חוק החסינות, כל הדברים האלה. וכל הכבוד להם, הם יוצא דופן כאלה, אבל עדיין נבחר ציבור צריך לעשות את העבודה, כי אתם שלחתם, הוא נבחר לייצג אתכם. אתם שלחתם אותו כמו ראש העיר. הרי אם ראש העיר לא מסדר לכם משהו ליד הבית, מה אתם אומרים? לא נבחר בו פעם הבאה, נכון? אתם נכנסים בו. אתם יורדים עליו, אתם כותבים נגדו. אותו דבר, שום הבדל, אפילו יותר. אנשים לא מבינים את העניין הזה. חשוב זה. טוב, אם אנחנו נמשיך לדבר על השבת, כי זה הנושא הכי חשוב, אז אנחנו נצא מפה בגיל 200. אז כבר לא יהיו ארגוני שמאל, נעיף את הכל. טוב, בואו נפתח חברים עם הנושא החשוב הזה של הסרטונים שלכם מהבית, וזה מחזיר אותי למנדלבליט. אמרתי קודם שאני מעדיף הפגנה על שבת מאשר הפגנה על מנדלבליט, זה נכון, אני לא חוזר בי, תמיד זה כך. ובואו נראה את דוקטור מרדכי שוורץ, צופה שלנו מגבעת שמואל, עם נושא מעניין. בועז שלום, אני מבקש לשאול איך אחרי כל הגילויים בפרשויות הקונסיליירי, מנדלבליט, לא קמה אף עמותה מאיזו קרן חדשה או עתיקה לעתור לבגץ בדרישה לבטל את מינויו למפרע. איכן הג'ינג'י הנמרץ מאיכות השלטון, הקרטון או הבונטון או מה שזה לא יהיה? אם אין עתירות משמאל, מדוע אין מישהו שיעתור מימין? לא שזה יעזור, אבל עוד דקירה קטנה בבלון הצביעות של בגץ, זה בוודאי לא תזיק. כן. הוא תראה, הוא לא מדבר על אורדין יוסי פוק שהגיש כזה, הוא מדבר על ג'ינג'י וחבריו. אני דווקא לא מסכים איתו, אני אגיד לך למה. אני מצפה שיראו סרטונים שיגידו לא מסכים, זה טוב לי. בסדר גמור, אז אני לא מסכים איתו פעמיים. קודם כל, מה אכפת לך מה עושים בתנועה לאיכות השלטון? הרי אני מבין שיש להם אג'נדה, אז אני לא מצפה, אין לי מה לצפות מהם. אתה רוצה, תקים ארגון משלך ותעשה את זה, ויש אנשים שעושים את זה. אבל דבר שני, וזה יותר עמוק, הימין חושב שהוא הולך להיכנס למשחק של השמאל, וזאת טעות. לא אגיד איזה חבר כנסת, אבל אחד מחברי הכנסת מהליכוד
אמר, אנחנו נגיש עתירה לבג"ץ. למה, תגיד את השם, מה הבעיה? לא רוצה לפגוע. מה זה לפגוע בו? מה, הוא ירד לו במשכורת? אני... לא יודע, לא, מה? בכל מקרה, הוא אמר, כל מילה של היועץ המשפטי, פשוט לא נסכים איתה, נפנה עם זה לבג"ץ. חבר'ה, כל הטענה של הימין, זה שמי שאמור לקבל את ההכרעות במדינה, זה העם, ולא בג"ץ. לא הבנתי, אם אחר בג"ץ יפסוק לטובתי, אז אני אגיד, טוב, טוב, אני בעד בג"ץ. מסכים איתך. הביקורת שלי לשמאל, אני אומר להם, בוא נמנה את השופטים הבאים לבג"ץ. יורם שפטל משפטן, יכול להיות שופט בבג"ץ. איתמר בן גביר, עם כל הביקורת שאנשים רוצים לתת לו, משפטן מבריק, יכול להיות שופט בבג"ץ, תמלא את שופטי בג"ץ באנשים האלה. אני אומר לאנשים מהשמאל, אתם עדיין רוצים שלבג"ץ תהיה המילה האחרונה? מה פתאום, מה פתאום? זה אז יהיה נוראי והיום. אוקיי, אז בוא נחליט מה כללי המשחק. שיהיו הוגנים. אם אני נכנס למה שמציע דוקטור שוורץ כרגע, אני חושב שאני יורה לעצמי ברגל. כי הטענה המרכזית שלי זה שההכרעות ערכיות עמוקות לא צריכות להתקבל בידי בג"ץ. אם אני רוצה להכיל את הדין הישראלי על כל יהודה ושומרון, רמז, בוודאי, זה צריך להיות החלטה של העם ולא של בג"ץ. אם אני רוצה לצאת למבצע צבאי, אם אני רוצה לחסל בית של מחבל, את המחבל ואת הבית שלו, אני לא צריך לשאול את בג"ץ. ואם יגידו, אנחנו עכשיו נטבע מימין, אז מה אתה אומר בעצם? אתה מאפשר את השימוש בבג"ץ ככלי לגיטימי. ולכן אני כופר בטענה הזו. טוב, כותבים לי כאן מה שפטל חושב בעניין הזה, אז יש לנו גם עוד עניינים. הנה, אלינו את יורם שפטל על הקו, עורך דין יורם שפטל, ערב טוב. ערב מצוין. מה שלומך קודם כל? ולצופים הרבים. כן, תשמע, אנחנו רציתי לעלות אותך כבר לפני איזה 10 דקות על איזה עניין שצץ כאן, אבל חצי שעה חטפנו פה את הסעיף על הנושא הזה של השמאל שמנסה לפרק את השבת. עם מערך ההיסעים והכל, לפני שאני אעבור איתך רגע לנושא של התנועה לאיכות, כל הדברים האלה, רגע לפני שנעבור לזה, כי מישהו פה העלה את הנושא הזה, רק סתם דעתך בנושא הזה של מערך ההיסעים הזה בשבת מכספי הציבור שלנו. טוב, אני באופן עקרוני חושב שההסממן שכל אדם שבא למדינת ישראל, ומסתובב ברחוב ביום שבת, רואה מיד שזה יום שונה, אווירה שונה, אין כמעט מסחר, אין כמעט תחבורה ציבורית, לדעתי מה שיש צריך גם לסגור, וזה אחד המאפיינים של המדינה. השבת, הפרהסיה של השבת במדינת ישראל, היא אחד המאפיינים הכי בולטים, והכי חזקים של היהדות של המדינה. ולכן, השמאל, שהוא כבר למעלה מדור, לא רק פוסט-ציוני, אלא גם פוסט-יהודי, שואף למחוק כל מה שרק אפשר שיש בו צביון יהודי למדינה. ולכן ההסתערות הזאת על השבת. כי ברור לגמרי שהדבר האחרון שמעניין את אנשי מרץ זה תושבי השכונות. הרי הם רוצים שבשכונות האלה יהיו סודנים ואריתראים שימררו להם את החיים, שיעשו את החיים שלהם בלתי נסבלים, וכשהם מצביעים בעד הליכוד אז הם קוראים להם בוטים, ואני לא יודע מה, אין שם גנאי שהם לא מכנים את מצביעי הליכוד, שחלק לא מבוטל מהם הם חיים במקומות ששם נמצאים אותם פולשים, מסתננים, אריתראים וכולי. לכן הגורל שלהם לא מעניין אותם בכלל. מה שמעניין אותם זה למחוק כל צביון יהודי שרק אפשר, ובראש ובראשונה את הפרהסיה של השבת. כן, עכשיו... לא בכדי למשל, תנועה לאומית כמו ביתר, כמו תנועת החירות, חרתה שהיא תנועה חילונית. הביתר היא תנועת נוער חילונית מובהקת. תנועת החירות הייתה תנועה פוליטית חילונית מובהקת. לא שלא היו בדתיים, אבל היא תנועה חילונית מובהקת. ולא במקרה בדיברות של הביתרי כתוב, ביתרי לא יחלל שבת בפרהסיה. זה לא במקרה. משום שהשבת היא גם בעלת אופי לאומי מובהק, משום שזה מייחד את הלאום היהודי מכל הלאומים האחרים, כי אין לאף לאום סוג של יום מנוחה כמו השבת. וואו, מילים חזקות, כן. השבת היא אויב השמאל. השבת היא אויב השמאל.
חד וחלק. ולכן גם בימין צריכים כמה שיותר לחזק, צריך לומר גם את הנושא הזה. יורם, ביקשתי אותך כאן לשידור כדי שנדבר על הנושא הזה של, אתה יודע, יש כאלה שתוקפים את ראש הממשלה. אתה יודע למה אני מתכוון, נכון? הג'ינג'י, שמעת את הדברים? תראה, הג'ינג'י, שזה כמובן... כך קוראים לו כולם, אז לכן אני משתמש בשם. שזה כמובן התנועה להרס השלטון, שקוראת לעצמה התנועה לאיכות השלטון. התנועה הזאת הגישה עתירה לבגץ, שדרך אגב היא כל כך הזויה, כל כך מגוחכת, כל כך חסרת שחר, שהיא כמעט לא זכתה לשום כיסוי, אפילו אצל הספסוף האולבנים המחבל או תקשורתי. אפילו שם היא כמעט לא זכתה לשום כיסוי. והלוז של העתירה הזאת הביא אותו הג'ינג'י במסיבת עיתונאים אתמול, וכך אמר הג'ינג'י לנתניהו, תסתכל לי בלבן של העיניים, תגיד לי איך הגיעו 16 מיליון שקל לכיס שלך. לא מדובר בסיגריות, לא מדובר בשמפניות, אלא מדובר ב-16 מיליון שקל, וה-16 מיליון שקל האלה הגיעו אליו כתוצאה מזה שהוא מחר מניות של חברה שאין לה שום קשר הכי קטן עם כל הנושא של ייצור הסוללות, שום קשר הכי קטן, והטענה היא שבגלל שנמכרו, שנתניהו, כאילו שהגרמנים לא יכלו למכור צוללות בלי האישור של נתניהו למצרים, בגלל האישור שנתניהו נתן, אז מזמינים יותר צוללות מחברת טיסנקרופ, ואז כתוצאה מזה המניות של נתניהו בחברה עולות. עכשיו, אדון הראל סגל התקשר לחברת טיסנקרופ, וזה מה שהם אמרו לו לגבי הנושא של הספקה שלהם של פלדה כביכול. אז הם אומרים ככה, ואני קורא מילה במילה את התשובה שלהם. ובכן, גרפטק היא אחת ממאות אלפי שותפים עסקיים של קונצרן טיסנקרופ, עם ערכי מחירות בטווח הנמוך, אבל אין לה כל קשר עסקי עם החטיבה הימית. מי זה החטיבה הימית של טיסנקרופ? אלה שבונים את הצוללות. כלומר, כמה שפלדה לא תזמין טיסנקרופ כתוצאה מכל מיני פעולות עסקיות שלה, ברור שהחברה שנתניהו היה שותף בה במשך כמה זמן, החברה הזאת אין לה שום קשר למי שבונה את הצוללות בטיסנקרופ. לכן אין שום קשר בין זה שהמניות של נתניהו עלו, הם לא עלו כתוצאה מזה שטיסנקרופ מזמינה מהחברה הזאת יותר פלדה. למה? משום שהחברה הזאת לא מוכרת בכלל פלדה לאגף שמייצר את הצוללות. כלומר, העתירה כולה בשקר יסודה, היא קנטרנית, היא אווילית, היא שווה מיליון שקל הוצאות אם בית המשפט היה ממלא את תפקידו. אבל כאן צריך לזכור דבר מסוים. הדיקטטורה של בגץ נוצרה על ידי שני שותפים. השותף הבכיר זה שופטי בית המשפט העליון שיצרו את הדיקטטורה של בגץ. אבל איך הם יכלו ליצור אותה? כתוצאה מזה שהג'ינג'י מביא להם עתירות, שעל בסיס העתירות האלה הם פסקו מה שפסקו, וכך נוצרה הדיקטטורה של בגץ. כן. יורם, אנחנו... ולכן, מה שלא יעשה הג'ינג'י, עתירה מגוחכת ככל שהוא יגיש, שקל הוצאות הוא לא יקבל. שקל הוצאות. כן, בניגוד לאחרים, כן, זה ברור. הוא עושה מה שהוא עושה. יורם, אנחנו כאן ניפגש גם ביום ראשון איתך כאן בתוכנית, יחד עם... ואני רוצה לנצל... במילה אחת, כי אנחנו צריכים לצאת להפסקה, כן. אני רוצה לנצל ברשותך משפט אחד. מחר אנחנו משדרים בערוץ אתה השפופרת, יוטיוב, ביורם שפטל ללא חלוס רק, ב-12
ב-12 את התוכנית באותה שעה שהיינו משדרים ב-103. יעקבו אחריך, ואיזה מזל יש לך שאתה לא בתאגיד, אחרת היו זורקים אותך. עורך דין יורם שפטל, תודה רבה. תודה רבה על הדברים. רגע לפני הפסקה, מחר יש כאן שעתיים, אנחנו מ-9 עד 11, אתם חייבים לבוא להשלים, לא יעזור כלום, אז אנחנו נסגור את זה אחר כך, יש מספיק זמן מחר, תהנו כאן משעתיים באולפן הפתוח, הפסקה קלה ואנחנו מיד חוזרים. חזרנו חברים, יאללה יאללה סרטונים, כי אנחנו פספסנו הרבה, יש לנו, הכנו היום 8 סרטונים אביה, 8 אני חושב, אבל מה הספקנו? טוב, בוא נלך לאמיר אברמזון ממתר, בכלל אדם שאני מדבר איתו לפעמים בשידורים גם ב-04-04, ידע, נעים הליכות, מעניין, הנה. ערב טוב לבועז גולן, שמי אמיר אברמזון, והשאלה שלי היא כדלקמן. נוצר רושם שבגץ מכוון את הדיונים שלו לפי עיתוי פוליטי, ולמעשה הוא הופך להיות מעין בית משפט פוליטי שמכוון לכיוון מסוים מפה הפוליטית. הדוגמה הראשונה זה יולי אדלשטיין, והדוגמה השנייה היא הנושא של חוק ההסדרה, שלכאורה נכתב לפני מספר חודשים, והוצע לפי העיתוי הפוליטי. אם כך, אז אין צורך בממשלה, אני מבין, ואנחנו נבחר בבגץ, כי הוא למעשה מחליט על גורלנו, ולממשלה אין שום משקל. אז שיהיה לכם ערב טוב ולהשתמע. אמיר ממיתר, באמת אדם מדהים, מלא ידע. ככה, אני חושב שהוא באמת מדויק מאוד. לפני 5 ימים פרסם עורך דין גיל ברינגר כתבה מעולה בגלובס בדיוק על הנושא הזה, והוא דיבר, הרי הנושא של חוק ההסדרה, יש 107 עמודים בערך, משהו כזה, זה פסק הדין. כנראה, כך אומרת השמועות, לכאורה, נכתב לפני זמן מה, אבל מה, הם לא רצו שיהיה שר משפטים, למשל אמיר אוחנה, שידע לטרפד את הדבר הזה. ולכן הם חיכו לעיתוי הנכון, שבו הם יוכלו להציג את פסק הדין הזה. עכשיו, רק לפני שהתווכחו איתי חבר'ה מהשמאל, מה, כתוב שם גם קורונה, כתוב שם... בסדר, הרוב המוחלט נכתב, כן, אתם לא חושבים שהם כתבו 107 עמודים ביומיים, הרוב המוחלט נכתב לפני כן, והוסיפו כמה דברים. והעובדה שבית המשפט העליון משתמש בכלי פרוצדורלי, כלומר, מתי לפרסם דבר, זו עוולה. זו עוולה, כי אם עושים איתך צדק, אבל עושים איתך צדק 5 שנים מאוחר מדי, אז זה בפני עצמו, זה עינוי דין. זה עינוי דין שאתה מקבל את הצדק שלך 5 שנים מאוחר יותר. וזה לא פעם ראשונה שעשו את זה, עשו אותו דבר עם יולי אדלשטיין. אגב, זה עילה לפסילת שופט. אם אתה היית הולך למשפט, והשופט היה פוסק כבר לצד אחד, לפני שהוא שומע אותך, לפני שהוא עשה את זה, היית אומר, אין לי שום עניין ללכת לשופט שמתנהג בצורה הזו. והמחשבה שרק בישראל קיימת בחלק קטן מהעם, שלשופטים אין אג'נדה, הם אובייקטיביים, אבל עובדה שבפסק דין מסוים אנחנו רואים שהשופט מינץ אומר שבוודאי שצריך לתקצב דברים יותר ביהודה ושומרון ויותר הופעות, כי הוא, מה לעשות, חי ביהודה ושומרון, ולעומת זאת מלצר, שהיה היועץ המשפטי של מפלגת העבודה, אומר בוודאי שלא, או בנושא הזה של חוק ההסדרה, רואים שהשופט סולברג אומר אין שום בעיה עם ההסדרה, מעניין, גר בהתנחלות בגוש עציון, התיישבות, תבחרו את הטרמינולוגיה, ולעומתו, שאר השופטים אומרים, לא, בוודאי שזה לא בסדר. יש כאן אג'נדה. אם לשופטים יש אג'נדה פוליטית, אנחנו מקבלים את ההכרעות שלנו לא בעם. אני מצטרף למה שאמיר אומר. כנראה שבית המשפט העליון הוא שחקן בשדה הפוליטי, ואני רוצה להתייחס אליו ככזה. אני לא רוצה להילחם בו. לכן הפתרון בסופו של דבר לא יהיה להתנגח ולהילחם בבית המשפט, אלא פשוט לעבור למודל האמריקאי. אם בית המשפט רוצה להיות שחקן פוליטי, אז הוא צריך גם להיבחר באיזושהי צורה שמייצגת את ערכי העם. זה מה שקורה בארצות הברית. בית המשפט, השופטים למעשה מגיעים למה שנקרא סוג של שימוע מול נבחרי הציבור, והם מחליטים האם הם מייצגים את הערכים שלהם או לא, האם יותר רפובליקנים שמרנים או יותר ליברלים פרוגרסיביים. וככה, אם יש לנו עוד שחקן שרוצה לקחת חלק, אין שום בעיה. רק שאנחנו נוכל לבחור אותו, וגם לנו כציבור, דרך הנבחרים שלנו, יהיה סיי מי זה שיושב שם ומייצג את ערכי העם. מי שייצג את ערכי העם, אני רוצה לשאול אותך בנושא של ניגוד העניינים, נקרא לזה כך, או איך נקרא לזה, על שר החקלאות? אז העתירה אומרת, קודם כתבו כל... כתבו לנו על זה בתוכנית הקודמת, אמרתי שאני אשאל אותך עכשיו. מעולה, אז קודם כל אני בוא לא... בוא תעשה סדר, כן. אני לא רוצה לקרוא לשר החקלאות, כי לטעמי זה שר החקלאים. שר החקלאים גדל, מגיע מהמקום הזה, היה חקלאי כל החיים,
עד כאן הכל בסדר, אין לי שום תלונה. אם בני גנץ החליט שאת כל החקלאות שלנו ייצג נציג החקלאים, את האינטרסים שלהם על חשבון המיסים שלנו ויוקר המחיה שלנו, זה החלטה שלוש, אחר כך הבוחרים שלו יבואו איתו בחשבון. אבל מה הנושא כאן? הוגשה עתירה ליועץ המשפטי לממשלה, ועתירה של ארגון שקוראים לו האינטרס שלנו. והוא אומר את הדבר הבא, הם אומרים ששר החקלאות, אלון שוסטר, הוא נציג קיבוץ מפלסים. קיבוץ מפלסים זה קיבוץ שיש לו תעשייה מאוד מפותחת בתחום התיירות, יש להם רפתות, לולים, פרדסים. כל התחום הזה הוא תחום שתחת רגולציה של הממשלה, רגולציה כבדה של שר החקלאות. מי שאחראי על הרגולציה הזאת זה למעשה השר עצמו. אנחנו ראינו שמהרגע שהוא נכנס, שלל ביטויים שלו ומעשים שמשפיעים ישירות על התחומים שנמצאים על חברות שנמצאות בבעלות של הקיבוץ שלו, ולמעשה הוא בעל עניין שם בסיפור הזה. עכשיו, אנחנו ראינו שלצורך העניין הוא ניסה לייצר מס על חמה מיובט. מי נהנה ממצב כזה? מי נהנה? הלולים, המגדלי ביצים, כל מי שקשור סביב התעשייה הזו של ייצור חמה בתוך הקיבוץ שלו. עכשיו, אני אומר שוב, מעבר לסיפור הזה, מדובר בשר מאוד מאוד בעייתי לציבור הכללי. אני רק רוצה להזכיר לכם את חלק מהאמירות שלו. הוא טען ש... איך הוא טען? הוא אמר, לא בנינו את ישראל כדי להתחרות במחיר הסופר בברלין. זאת אומרת, הוא אומר, אנחנו צריכים להגן על החקלאות הישראלית ולחסום יבוא. זה אומר שיוקר המחיה פה יגדל. ואני אומר, רגע, מה זאת אומרת לא בנינו את ישראל? בשביל מה בנינו את ישראל? בשביל לייצר פה תעשיית חקלאות? בשביל לייצר פה תעשיית... הוא מת סטארט-אפ? לא. בנינו את ישראל בשביל דבר פשוט. בשביל שזה יהיה בית, זאת תהיה מדינת היהודים, שזה יהיה הבית הלאומי של היהודים, לא בשביל שום תעשייה אחרת. עכשיו, מס יבוא על החימה הוא ניסה לייצר, שר האוצר עצר אותו. הוא טוען שהמחסור בביצים זה בגלל הביקוש הגבוה. איך יכול להיות? המחסור בביצים זה כי אתם לא מאפשרים עוד ייצור של ביצים וגם יבוא מיצים מבחוץ. זאת אומרת, מה שעושה פה שר החקלאות הוא למעשה מגן על החקלאים, הוא נמצא בניגוד עניינים כנראה, זה טעון בדיקה, ובגדול הוא פוגע ברוב עם ישראל וביוקר המחיה, ומגן על הציבור שאותו באו לייצג, וזה החקלאים. זה החקלאים, מה אתה אומר? אתה אוהב את החקלאות. אני מאוד אוהב את החקלאות, אני גם אוהב את החקלאים, זה לא העניין. השאלה אם אני צריך לשלם יותר. עכשיו, אני אגיד לך יותר מזה. דווקא הרמתי למועצת הדבש וזה, אבל תעזור עכשיו, כן. אבל זה בדיוק אותה נקודה. אני רק מילה אחת לפני, כי אני זכיתי להיות בכנסת באיזה דיון שבדיוק היה על הנושא הזה, על נושא של מה קורה שחבר כנסת אומר, הוזלה במחירי החשמל, לא יודע מה, ואומר, היי, גם אני אזרח, גם אני נהנה מזה. יש חבר כנסת שאומר, אני מגיע מהקיבוצים, כל הסיבה שנבחרתי זה כדי לייצג את הקיבוצים. עד כאן הכל טוב ויפה. יש בעיה, לכאורה, כשבן אדם מקבל דיבידנדים, זאת אומרת, בגלל החלטה שהוא מקבל, החלטה ביצועית שהוא מקבל, הקיבוץ שלו מרוויח יותר כסף, ואז הולך ישירות לכיס שלו. עכשיו, זה עוד יותר בעייתי שבגלל ההחלטה שלו, כולנו סובלים. האמירה הבלתי הגיונית הזו, היה מחסור בביצים כי היה ביקוש יתר. כן, אבל אף פעם לא היה לנו מחסור בפלאפונים. כן, בפלאפונים אין לנו ביקוש יתר. אף פעם לא היה מחסור במחשבים ניידים. יותר מזה, המכסות שהוא מאפשר, מכסות זה כמה מותר לגדל, הוא לא שינה את זה, אבל מה לעשות שאוכלוסייה גדלה כל שנה? ברוך השם, כל שנה יש יותר ויותר אנשים שחיים במדינת ישראל, יותר יהודים, יותר אזרחים בכלל, וצריכים יותר ביצים. אין כזה דבר, זה יותר מדי ביקוש. מותר לציבור לבקש כמה שרוצה. זה לא אומר שאני לא אוהב את החקלאים, זה לא אומר שאני לא אוהב את החקלאות. אני פשוט רוצה שלאזרחים פה יהיה כמה שיותר טוב וכמה שיותר יעיל. ואני אגיד לך עוד משהו אחד על החקלאים. הגדולים והחזקים שמסודרים, להם טוב. לחקלאי הבאמת שאתה רוצה לעזור לו, לא קשה, כי הוא צריך להילחם מול גילדה שהיא קשורה עם הלובי שלה בתוך הכנסת. ולכן, בגלל האכפתיות של החקלאים, אני יודע שהם רוצים יותר תחרות, כי הם ירוויחו מזה גם. כן, אני רוצה ברשותכם להספיק עוד סרטון אחד, והוא סופר חשוב. באמת, סרטון שהגיע משמוליק שופ. שימו לב, זה עלינו, על ערוץ 20. דברים האלה מאוד מאוד חשובים. הנה. אלן בועז, ערב טוב לך ולכולם באולפן. אנחנו נמצאים שבוע בחופשה ישראלית, פתחנו את השבוע במלון אריה באילת, כמו שאתם רואים, נופים נהדרים, אבל יש לנו תלונה אחת. במלון, בכל בתי המלון באילת, לא ניתן לקלוט את ערוץ 20, וזה לא בפעם הראשונה, אבל אנחנו מנסים להבין בעצם למה. למה זה קורה, למה מפלים את מי שמסתכלים בערוץ 20 ומכריחים אותם לראות את 12, 13 וערוץ 11. תודה רבה, וערב טוב לכולם. שמוליק יקר, תודה רבה לך. תשמע, האמת, אני יודע שזה לא קל, אבל אני במקומך עולה למלון ואומר להם, זה פעם אחרונה שאני מגיע אליכם, ואני עושה את זה בכל מלון בארץ שאין בו ערוץ 20. אני אגלה לכם סוד, את
התארח באחד מהמלונות כאן בירושלים, ולא היה ערוץ 20, ואמרתי להם, אני לא בא יותר. למחרת סדרו. משהו קטן. לא היה למחרת, אבל למחרת כבר טיפלו בזה, תוך שבוע כבר היה. פשוט כך, חברים, תאיימו עליהם. מי שלא סופר אתכם, אל תספרו אותו. מלון שאין בו ערוץ 20 ואתם מעוניינים לראות, ערוץ 20 חלק מהרשות השנייה, זה לא איזו חבילה כזאת, הם אמורים לקבל אותו בכל מקום, בעידן, בכל מקום. אל תוותרו, חברים. כשאתם לא מקבלים, אתם לא הולכים. כשאתם עכשיו הולכים להזמין חופשה במלון מסוים, והרבה ישראלים עכשיו מתחילים לצאת קצת מתוך הקורונה הזאת לקצת חופשות וקצת, התעשייה הזאת קצת מתחילה לזוז וזה חשוב, כשאתם שואלים את המחיר, תשאלו כבר בקבלה, עוד לפני, בהזמנה, יש ערוץ 20 בטלוויזיה? אין, לא בא. ככה. כמה פעמים, תאמינו לי, ישימו אותנו ככה בהתחלה, יבינו מאיפה זה עובד, ותאמינו, עשו את זה כבר בכמה מקומות. אולי נרחיב על זה בהזדמנות בעניין הזה. אבל למה לא שמים? זה ברור למה. משפיעים. זה מפריע להם. ברור שמשפיעים ומפריע להם. זה לא ערוץ שממומן מכספי ציבור ב-800 מיליון שח, ושם אומרים בדיוק מה יהיו התכנים, איזה דעות כן רוצים להשמיע ואיזה דעות לא רוצים להשמיע. אני מבטיח לך שאת האייטם הקודם, שאנחנו דיברנו פה על שר החקלאים, סליחה, שר החקלאות, שדואג לכל הגילדות המפאיניקיות הקלאסיות, לא תשמע בערוץ הראשון. על העתירות האלה, בתאגיד אתה לא שומע, כי שם מצנזרים תכנים. הערוץ הזה שממומן על ידי כספי משקיעים, לבד, שוק פרטי לחלוטין, כדי שנוכל להגיד את הדברים האלה שלא אומרים בתקשורת מיינסטרים אף פעם. אז טוב מאוד ונכון, ובעלי עסקים, כמו שאמרת, מושפעים מאוד עם מה שלקוחות אומרים. וככל שאנשים ידרשו את זה במלונות, בסופו של דבר בעלי עסקים יענו. כותב לי רוני צליק, איש עסקים שנוהג להיות לא מעט בבתי מלון, גם בארץ, גם בעולם, אבל גם בארץ, אין סיכוי שמיום ועלה ייכנס למלון שאין בו ערוץ 20. וואו, הולכים איזה רשת שלמה עכשיו הולכת לאכול אותה, כי אני יודע מה האיש הזה עושה. רק ככה עובד, רק ככה עובד, רן. אצלה בביקוש, אבל שוב, אני ואיציק נראה לי ממש תמימי דעים בנושא הזה, השוק החופשי... זה הבאתי אתך. לא מה הכל אנחנו מסכימים. אני אוהב, תמימו דעים. הרבה דברים אנחנו מסכימים. בנושא הזה, השוק החופשי צריך לעשות את שלו. אגב, אתה יודע מה? יש מלון שלא רוצה לשים את ערוץ 20? זכותו. זכותי גם לא לבוא אליו. השוק יעשה את שלו, ואתה יודע מה אני מניח שיקרה? אם המלון אומר, רגע, אני מתחיל להפסיד לקוחות, כי אנשים רוצים לראות את זה גם, או לראות את זה במקום את ערוץ שם... הרי אתה בא לחופשה, אתה רוצה להירגע. מה אתה רוצה, לראות ערוץ 12 ולהתעצבן? רגע, רגע, איך קוראים? תזכירו לי לשר התקשורת? החדש. יועז הנדל. יפה. הוא אמר שהוא ימין, לא? מכתב שלך משהו, הנדל, לבתי המלון בארץ? לא צריך הרבה, זה רשתות. מכתב אחד שלך, מה קורה עם ערוץ 20? האמת שמה שמעניין אותי, ואין לי תשובה לזה, כי אני לא מספיק בקיא בחומר, זה מה קורה שם טכנית שאין ערוץ 20. זאת אומרת, למה לא? הרי אם זה בכל מקרה משהו שמגיע בכל טלוויזיה, למה דווקא שם הם עשו את זה? אם זה רק באילת, אם זה בכל מקרה, אני לא יודע מה הסיבה שזה קורה, הרי זה לא עולה להם. בסדר, בואו נדבר על זה ככה, למלון זה לא עולה. המיזוג האוויר שלהם של היום הראשון זה יותר מקורת. סיגלית קטן כותבת, גם כן לא ילך יותר למלונות בלי ערוץ 20. יפה, חברים, רק ככה. רק ככה, אני מוכן, מי שרוצה שאני אהיה איתו על הקו בשיחת ועידה, נעשה את זה יחד. נזרום עם זה יחד. איציק ישוע, איזה שם יפה. ישראלי, ארץ ישראל כזה. זה לטייל בשומרון שאתה שומע את השם שלך. תודה רבה. רן בר שפט, תודה רבה גם לך. מחר אולי אנחנו נעשה פה עוד איזה מפגש. מחר שעתיים כאן באולפן הפתוח, החל מ-9, תעקבו אחרינו. המשך צפייה מענה ולילה טוב מירושלים, בירתנו הנצחית, ששומרת על ישראל יחד איתכם. מעלה טוב.